רבת דן קורקובסקי, בוגר המחזור הראשון של המיזם פורץ הדרך רואים רחוק, המיועד להכשיר צעירים שהובחנו בספקטרום האוטיסטי לשירות בצה"ל במקצועות ליבה דוגמת פענוח ומידענות שבהם יש להם יתרון רב. דן הוא חייל מצטיין בעל יכולות פענוח מדויקות ואיכותיות הממלא תפקיד חשוב במערך העוסק בעולמות המודיעין החזותי באגף המודיעין. בזכות דן וחבריו ובעקבות הצלחתם המוכחת התרחבה תוכנית רואים רחוק גם לחילות ולמקצועות נוספים. רבת דן קורקובסקי ילווה על ידי בת פומורצ'וק, מפקדת מדור רואים רחוק. רבת דן קורקובסקי, בכבוד. אני רבת דן קורקובסקי, בן אולגה ולאוניד קורקובסקי מערד, בוגר הקורס הראשון של רואים רחוק, המשותף לקריה גדי ביטאונו ולמערך 999 באגף המודיעין. מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לכבוד חבריי על הרצף האוטיסטי וכל המנדבים שמתמודדים עם קשיים ועם אתגרים במטרה לתרום מיכולתם ולהיות חלק משמעותי מהצבא ומהחברה. לכבוד אנשי החינוך ומקצועות הבריאות שבמסירות אין קץ ובשלמה יתרה מסייעים לאנשים המיוחדים לממש את יכולתם. לכבוד החיילים והמפקדים בחיל המודיעין ובצה"ל המשרתים כתף אל כתף עם החיילים המתנדבים ורואים בהם שותפים וחברים לדרך ולמשימה ופועלים יחדיו לספק מודיעין איכותי התורם לביטחון המדינה ולתפארת מדינת ישראל.